שבתם אלינו, הארץ הטובה, המגזין המסובב בשביל הארץ הזו, מביא לכם מה שקורה. אנחנו בלב ימי, לא בלב, בפתיחת ימי תשעת הימים עד תשעה באב, אנחנו רוצים דווקא להראות יהדות ודרישת אלוהים מסוג אחר, ומגיעים אל קהילת נווה שכטר, שפועלת ככה בנווה צדק, בלב הקהילה התל אביבית, מביאה את היהדות לציבור הרחב בכל מיני יצורות ודרכים, ועכשיו יש להם פרויקט שפונה אל הציבור הרחב וגם בקרב ילדים, אנסמבל של בית מדרש יוצר, עלי הצגה ששמה גלגולי יונה. אנחנו רוצים לומר שלום לשניים ששותפים בפרויקט הזה ובכלל בקהילה. שלום לרב רוברטו אבי ארביב, שלום. שלום, ערב טוב. חודש טוב ומבורך. ואיתנו גם על קו השידור הבמאי שלוקח חלק פעיל בפרויקט גלגולי יונה, שלום לך עודד ליפשיץ. רוברטו, נפנה תחילה לך הרב רוברטו ארביב. תספר לי מעט על הקהילה הזאת, קהילת נווה שכטר. טוב, קהילה נווה שכטר היא קהילה שנפתחה לפני שנה, זה נמצא ממש בלב השכונה הוותיקה, נווה צדק. ושמעתי שבבניין יפה מראה. כן, זה בניין באמת היסטורי, זה הבניין טמפלרי, שבו אפילו אגנון היה מסתובב שם, ושחזרנו את הבניין ממש לבניין ממש יפה, ובפנים אנחנו מקיימים פעילויות מגוונות של מפגש בין תרבות, בין אומנות ליהדות. והמקום הזה שייך למכון שכטר בירושלים, ו... ובפנים יש גם קהילה מסורתית שמתפללת מדי שבת וחגים. אז זאת קהילה, קהילה פעילה שנפגשת ככה על בסיס קבוע בתוך סביב מועדי וחגי ושבתות ישראל. כן, בהחלט. אבל אני מבינה שמעבר לכך, דווקא בגלל שהמקום הולך וצובר תאוצה בקרב כלל הציבור התל אביבי ואולי גם מחוץ לתל אביב, אז אתם בפעילות חינוכית מסוימת לציבור הרחב של חשיפה ליהדות. בהחלט, אנחנו מקיימים שם מגוון שיעורים בתורה, יש לנו שיעורים בפרשנות, יש לנו שיעורים בקבלה על רמח"ל, שיעור בתלמוד ושיעורים נוספים. אבל מה שמיוחד שלנו, שיצרנו קבוצה לפני 4 שנים שבמקום אחר היינו, ואז נכנסנו למשכן החדש שנקרא מדרש יוצר. זה ניסיון לקרב את התרבות היהודית לציבור הרחב באמצעות המדיום של התיאטרון, ולנסות לקחת סיפורים מן המקורות ולנסות לעבוד איתם באופן יצירתי וליצור משהו חדש. ולצורך העניין הזה יש לנו קבוצה של שחקנים, שחקני תיאטרון מקצועיים, פלוס הבמאי שזה עודד ליפשיץ, וגם הדרמטור גם כותב את המחזות. ואנחנו לומדים במשך, כבית מדרש במשך כל השנה, וחלק מהזמן אנחנו עושים אימפרוביזציות על הטקסטים. בסופו של דבר עודד כתב את ההצגה המרתקת הזאת, גלגולי יונה, שאנחנו עומדים להציג אותה בנמל יפו. השבוע זה ממש, בסוף השיחה איתכם ניתן אותי הפרטים. עודד, אני פונה אליך לשאול ככה, ספר אם אפשר בכמה מילים לדחוס, איך זה עובד בשטח, איך זה קורה? מה שקורה מאוד בקיצור, אפשר, רוברטו ואני, אנחנו נפגשנו כבר לפני כמה שנים והתחלנו לאיזה תוכנית שכבר רוברטו הגה אותה עוד לפני כן. זו מסגרת שאנחנו עובדים ביחד במקביל ובשיתוף במפגשים שבועיים שאנחנו מחלקים אותם לשני סוגים שונים של מדרש, שבעצם אנחנו עובדים עם קהילה שהיא עם שותפים ליצירה שהם שחקנים מקצועיים לכל דבר, רובם חילונים, והמטרה שלנו, הדרך שבה אנחנו עובדים, זה שכל מפגש בנוי משני חלקים שווים של מדרש, שחלק אחד רוברטו מביא מדרשים, פרשנויות, טקסטים מקראיים. אנחנו עובדים על נושא מסוים שאנחנו בוחרים אותו מראש ועובדים עליו תהליך מרוכז וארוך כמה שניתן, כמה שמתאפשר לנו, ואת זה אנחנו עושים בחלק אחד, כשבחלק השני אנחנו
לוקחים את אותם המדרשים והתובנות האינטלקטואליות, הרוחניות, הלימודיות, ואנחנו הופכים אותם לאיזה סוג של מדרש שהוא מעשי. אנחנו עובדים עם השחקנים בצורה של מדרש שהוא גופני, שהוא אימפרוביזטורי, שהוא משחקי, וכל מיני דרכים. עד כמה ההצגה בסופו של דבר היא ריאליסטית, או שהיא ככה יותר אימפרוביזציה? זהו, ההצגה בסופו של דבר היא מאוד ריאליסטית. המטרה שלנו בלימוד עצמו, בלימוד גם העיוני וגם המעשי, זה להבין את הטקסט מנקודת המבט שלנו, לחשוב מחדש איך אנחנו רואים, איך אנחנו לומדים, איך אנחנו חושבים, למשל בדוגמה הזאת, על מי זה יונה הנביא. שזו דמות חידתית בכל קנה מידה. לחלוטין, זו דמות שאין עליה משהו אחד מובהק, כן. שאפשר לומר, היא חידתית, גם הטקסט מאוד חידתי. נכון. ולפי זה אנחנו מנסים להסיק על דמות שהיא גם מעניינת אותנו וגם מעניינת בכלל. ואת הלימוד הזה אנחנו עושים בדרך המיוחדת שלנו. ברגע שאנחנו מסיקים, לפחות זה ככה היה בסוג תהליך הזה שהיה לנו השנה הזאת, ברגע שאנחנו מסיקים ואנחנו מבינים, מפנימים מה אנחנו היינו רוצים לספר על האיש הזה ובאיזה דרך, אז העבודה נעשית מאוד מאוד מעשית, מאוד פרקטית בעצם, ואנחנו יוצאים לעבודה שהיא לגמרי הפקתית, תיאטרונית לכל דבר, שזה על הקרקע. וככה גם הסיפור שלנו, שהוא מאוד, אפשר להגיד, הוא עלילה. סיפור מאוד... זה בהחלט סיפור עלילתי, סיפורו של יונה. הרב רוברטו אביב, חוזרת אליך, כן. כדי לשאול, אני מבינה שזו הצגת ילדים אחרי הכל, מתוך איזושהי כוונה להיכנס לתוך בתי הספר עם ההצגה. נכון, אנחנו למעשה המטרה שלנו כפולה, גם מצד אחד ליצור קבוצה של אנשים חילונים שיכולים להתעסק באופן יצירתי בטקסטים היהודיים, השחקנים, הבמאי, אבל גם לצאת החוצה לציבור הרחב, ובחרנו כן להפוך את התכנים המורכבים של הסיפורים מהמקרא למה שיותר נגיש לציבור הרחב. בחרנו גם בספר יונה, בגלל שלומדים אותו גם בבתי הספר ממלכתיים, וגם כדמות של איש בודד שאפשר מאוד להזדהות איתו, אפילו אדם מודרני חילוני. והמטרה שלנו כן בהחלט להגיע לבתי הספר בארץ ולהסיק את הצגה, וגם לאחר מכן לעשות סדנה, שכל שחקן ייכנס וננסה לתת איזה טעם מהעבודה שאנחנו עברנו. זאת אומרת, גם לראות איך אפשר להפוך מטקסט כתוב, מסיפור ישן, להפוך אותו למשהו חי שידבר לילדים. זה יכול להיות גם מין שיטה שאנחנו קראנו לזה ביבליודרמה, שתאפשר למורים של תנ"ך לקרב את התכנים לילדים, ובכלל לכל אנשים, בצורה יותר חווייתית ויותר עקשבית, נקרא לזה. אשר, ספרו לי עד כמה שניכם, אם יש לכם ככה דוגמאות חיות, אספר לי, הרי ברור שהעיסוק בתכנים האלה יהודיים בכלל, תנ"כיים אולי גם, הם כרוכים וקשורים גם איזשהו חשש מכפייה, מפחד דתי כלשהו, וזאת כמובן דרך יצירתית ויותר נחמדה, אולי להפיג את הפחד הזה שישנו. אתם נתקלים בעניין? כן, תראה, אנחנו נתקלים, אבל מצד שני, זה בגלל הדבר, החשש שאנחנו מודעים לה, אנחנו רוצים להראות לציבור הרחב שלא צריך לפחם מתכנים רוחניים מתוך השראה ויצירתיות שמתוך הטקסטים. אנחנו לא קופים איזה פרשנות מסוימת, אנחנו מביאים את פרשנויות שונות דרך הטקסט, והנה עובדה שעודד, שהוא בא מתוך עולם כזה חילוני, הוא זה שכותב את הטקסט, אבל הוא כותב את הטקסט לאחר עמקה מתוך הטקסטים הלימודיים. ואם זה עובר אצלו, וכל השחקנים הם חילונים, אז אנחנו מאמינים שגם לא צריך להיות בעיה בפני המורים או ציבור של בתי הספר. גם מכירים שהגישה שלנו היא לא באה לכפות, אלא באה להציג את החוכמה היהודית על גווניה, ולאפשר, הנה, כך מה שאתה רוצה מתוך היופי ש... אבל אנחנו לא באים להכתיב דרך מסוימת או פרשנות מסוימת. זה הפרשנות שלנו. כן, טוב, דווקא בימים אלו שמדברים בהם הרבה על אהבת חינם מול שנאת חינם, אני חושבת שהדברים האלו ככה אומרים את שלהם.
נחזור ונאמר שביום רביעי וגם ביום חמישי אתם מעלים את ההצגה הזאת עם כניסה חופשית לקהל, ביום רביעי בנווה שכטר אצלכם במרכז, וביום חמישי ושישי בנמל יפו. כן, בשעה 5. תודה רבה, שניכם הרב רוברטו אורי, בנמל יפו. כן, בשעה 5.